השם יעזור, אנחנו מתחילים להעביר את הסדרה, פרשת בראשית, בשעה תורה מוצלחת, נגיד את שונה מרסדיגר, נוסף התורה של הבבא דודו, רבי דוד הכהן, הכהן של רב מוצא שערבי, שיהיה מליץ יושר, ילילו לשמתו, שיהיה מליץ יושר למשפחה שלו, לילדים שלו, אהרון, כל הילדים, כל יוצאי חלציו, ולנו ולכל עם ישראל, שנזכה לקדושת התורה, והשם יעזור לקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה, שהכהנים, הכהן מלמעלה, יברך אותנו, ונזכה לכל הישועות. כמו שאומרים, יודעים מחז"ל, בראשית מתחיל בבית, כי הבית זה ברכה. ויתרו על אנוכי השם אלוקיך, שזה השיא, כדי שלא יגידו א', כמו שכתוב, שיש בזה עניין של... אבל הבית, הבית זה ברכה. השם יעזור. ולכן באמת, הבית זה כבר קצת יורד יותר למטה, יותר בהתגלות, באופן של הראינו השם חסדך, שרואים שזה ברכה. השם יעזור שנזכה לכל הישועות. אבינו נותן את הראשון ואתם עדיי כמדי נלך גם כלכם היום ואתם עדיי כמדי נלך גם כלכם היום והי שזבו עליהם איזה שמיים ועשו את זה יורץ אוי שסגו ואיכה שפנאי שם בריח עדים לחיות שפנאי מועמד מלמיר ביורים ויער נצרק דבי אחרים אינו ולכה שריקלים להם נרד לך שבור להגביר ובקרים מאחות ואם אני נרקיע בסך המים ומאז במים ומאים ביער צלים וסורקי אבי אבי ואין מים שמתח סורקי אבי נמם כאו ורקי אבי חיים מיקרים לגיע שמיים ויער ובקרים שיין נבי מודיעין וקוגי המים תחת השמיים מוגמי חצור להבו שי חיים ריקלים להבו שי עשן להבו שי עשן מיקרים על המים כאו ים עם יער בזק ומודיעין תחת שי הוא עזדה אישה עשם עזר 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 אוי זה פרי למי יש לה עבוד, ואי חיים אותה יצירות, זה אישה, אי סמוס יעזר אל מנהי בית, זה פרי יש לה עבוד, מנהי ירדים, כי תוהב ער בי בי קיים שלישי והם עליהם. אם עוד בקי השמיים להבדיל בין העיניים ואין הלאה, לא ידעו, בואי לא יש לסמי הדודים ומשנו בואי, ומוד בקי השמיים לבוא לרוץ, ואי חיים. ויער צלים שניים עוד סגדשים, צמו רק אותם משל סיירים, וצמו רק אותם משל סלעי, ואי סביחו ומית, אני צמונים בקי השמיים לרוץ, ואי משל בי ולילה להבדיל בין העיניים ואין שער זנאי פשחי וגבר, לא רוצה תנאי פי השמיים ואיבולים סטרנין מגדל בייס קולי פשחי ואורים אי ססר שעשעות ימיים למנהיהם בייס קולי פקונות למנהיהם מדי וברוכי סמלים להם וקריבים נסמיים להם ואיפי רבוס ואיבר בי בוי קיים חמיש ומלים תויצ היו רץ נאי פשחי למינו בי מוברים וסוחי שעס מינו בי חיים ואיר סלים וסחי שרוס מינו סוואים ולמינו ויש כל רעים מסורת ומלמנאי וירדים כתוהיף אבים עלים נעשו למוצם רעי ניקית מסייני וירדים גס היום מבואי בשמיים מי בבית מכל רוץ חוברים מצל מצלוס ועיבורים שזה מוצר ומצל מלמי בורסם דוחם כאלה בורסם בי ברוך הוי סמלים ועיים עליהם מלים פרי ירבים מי נסבוז דרכי יהודי ותגס היום מבואי בשמיים כל חג מסר רוץ אלולים הנה מצלת לכם סכול היסם זה לזה רשע פני חלוץ נסכול בייס אשבי פרי יצר היסו עוד חמילה ולאכול לכל חי סבורס לכל היסו שמיים לכל ירבים מצל רוץ אשבי נשחי נסכול גרק היסו לא ויער לי מסכול השירוס ונטו את מעבר ואי בואי קיים משי שווה יחיד יש מהם ורוץ חלצגו מחלים כי הם משים לך תשירוס ומישית והם משים גם לך תשירוס וברוכים עושים משים וכרד יש בעצם כל ישבים גם לך תשירוס ומנעשי זי וזה יש מהם ורוץ לבורם ואם עושה סוד מלים מיד ושמיים מכל סייר עשו זה יותר מיהיה ורוץ חלי עשו זה יותר מצמח כלי אם תראה את מלים על ורוץ ודמיין אב וסוד מובי גל ומורץ אי ביש כוס כל פנאי אדומו ואי צר דינו ילים מסודם ופה מנו אדום ובי פרבא פרב נשמס חיים ואי יהודם לנב שחיים ואי תרעד אלו ילים גם בידם וקדם ואי שם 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 ש
ויעץ פחד מלימינות ומכל העץ, נכון מה, ותלמר, ויצחיים שחגון בעיץ, אתה סגרו, ונו, אוי, שמח את הנער שכסה סגרון משם מפות בו אלבו, שמשם יחדי שאני אעשה, ובסכות אלה צריך מילה ששם עזו, איזה אבו, צי, תוי שם עמדו לפני, בן השם, שם נו, שם נגיש, אני אעשה, ואני אעשה, ובסכות אלה צקיש, שם אנו רפי שישדק אליה, ולכיד מסע, שירון רובי, ידרוס, ואיק אחד, ונגלים, אין סבודם, ויאן לך, אין פגנה, אין כנרב, ונשם רב, ויצר, עוד נגיד, ונגלים, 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 אם היה, יצדה סגרו לצחן, אמן כי יהיה מחור חוממני, מויס מוזי מרע, עד נעלים לא יתב יסו במלואה ועשר לאי, אין זה כנאי דוויץ, אבל לי מין מין אדמו, כל חייס עשו דבר, ויש ויש ורק השמיים, ואי ואי אלודם, לירו, ישמעי, כולי פחל השרי, כולי יהודם נפש חיו, איש, מוי ואי כבודם שיים, סלחל עדיין מנוי ושמיים, אין לכל חייס, עשו די לודם, למוצא איזה כנאי דוי, ויהיה פיילת נועלים תודה עם הלודם, ויהי שם מכך, אחס מצלוי צווי זה בוסף תחתנו, ויהי בנת נועלים, וסתה לשלוג ועשלוג ועשלוג כמו נודם לי, שווי ויהי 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 ונודם, ויהי מודם, זו יספה מעצם עצמו, ועושה למצור את זה סיפור אישו, כמי אישו כוחו, זה יספן יעד ושיסו ועושים, ודו רק מישתו, ואילו צריך די שהם יערים, ימוד מישתו, ואישתו, ואילי התפששי, פעמו חושו יורים כל חי עשו זה, אשר הוא סועדינו ילדים, ואימו לשאף, כמו למצאת מכל הצגון תם, ושלא נחש מפרי, הייצגון רחל מפרי, הייצגון רחל מפרי, ומרנים, לא יסורך למען ולציג בפנטה, מיסן ואימא נוח של מישהו, לא ימי יסן מיסן כי איתה היה אלים, יהיה מחל כי ביהיה מחל חמאן, כי עליהם, מיסן כאלים יהיה איתה גרובתה ירישו, כתוי ורס למחל, אי וחיסר, ואילו עיניים בנך ובאי זה ארסק ותקר פיר, ואתה לא מפיס לאן גם, גם מי שאימו יחב, ואתה פוקח מהם ישנם יהיה, דיקרים, מים וישראל על הציין, הם יחסנו חגלוס, ואיש נסקל אדנו ילמצר בגן ריחיים, ושכה ואי כבר אדנו אלים אלו, דמי אמרי היה גובהם, אז כבר שמעתם גם דיר קיימו נחלך, ובהם מיקי דחו קיימו נחלמודו. ימינו אי, יצא שעציר יצירו לבית כחל ממני, וחוקו, ויימו דום. וישו, אך שנוסעת, אם עוד אינו עשתם לי מנהי זה רכת, והם עדנו אלים להישמע, זה שעציר אתם אלינו, וישו, אנו חושב שענה לו רכת, והם עדנו אלים אלינו חושב שעציר, זה עשו רק עם כל המים, אם כך עשה, סודם, אבל מכל נכנסה לרוחות אל הכל המחייב, והיו שזמן כבר אני, שמן זר, או בן זר, ובן זר, או איש יפו, איש ואף איתו שבן, אבישו מעבר, ויצו עינך ואירו עינייך, ואיס את הילדיבודים ולישך שיקוסייך, ואיים שובה אוכלו דמו מרקשימת וכל איש לחוסך ומצא שצו וסיך להם ולשך ממני, ארי רבות דמו ואווירך וביצו, ואין תחלנו כלם אחריך ובגלל את הרדות, תצמיח לך, תצמיח לך, ומחר תעשה את זה, וזה הספר שאתה חלך, ומשיך ולא דמוקים ממנו, כבר תקיב כבר תבלו ותקשיב, ויקרו אותם שם משיך אבקי יש להם כוחי, והיה עשר דינו אלוהים להודה מלאישי, כוס נוי סוהיר וילבי, שם הם עוד נוילים, היינו אותם היו ככה במנגדה סתברו, ואתה בן איש אחי יהודה בלו ככה גם נעצר חיים ברוכה וחי לא אלון, וישלחה יד נו ילין מגן עדן, לעבד עשרות מה שלי ככם שם, לגור אשר סודם היה שם קט מגן עדן, נסף יש במסעת אחר ומצפחס, נשמר אסדר, חי צחרים, ועודם יהודה אסחר בו אשתוי, ואתה ותאי ותסקיים, ואתה מכניסי שסעדי נוי, ואתה איסף מלט ססוך וסובל, ואיי ולא יסן וקאי נוי אוהבת אדומו, ואיי מקאי ציומם, היו בי קיים מפרי אודם ומנפולת עיני בי, ולהי בי גם ממפרי עשני מלך הקיים, ואישה בני אלי, ולבן מלכוס אלי קיים, ולבן מלכוס אלי שהוא, ואי חב הקיים מוי, ואי פיפו, נו ואי מרבי אל קוין, ומחורו לך ומונח לבני, ולבן מלכוס אלי סייס וסייס, ומלי סייס, אלי מתי טיב סייס, ומלי סייס, ולפי זכר תסויבס, ולכת שבו סבחתי משול בורים. אני מכן אלי בלוח, ואי לי אלי סמוס הדבי, מכן אלי בלוח וחווי הרי, ואי מרדי אלי נאי, ולכי חווי מוניטת ישן ורוכן, ואי נאמן אלי בלוח, סיסו כל דמי הכי חסק מלאי מנת ומובת ורירת בן אדומה של פרצס פיו, נוקח, אז הזמן הכי חמי ידיך וכסב, וסוד אמון לתת את תאי תקרח על החנו ונותי ורוז, ומכן אלי בלוח, ואו דלה ואני מוצא יין גרש, כאי סי אלי מרד נאי, ודמו, מפני חנסו סייר, אוי חום ומציע, גאים ואים ולא יד, בני לכאן כולו לכאן שמסיים, יקום, וישמד בני לכאן, אוי, סביתי הכל יוצא את כל מועצה ויצא, גאים ומפנה את דמי, ויהי שווי עושה נקיד מסע, אתם לא יד לכאן נציג שאוכל אותה ילד, אז חום, אוי.
ויהי ואי נעיר ואי גושיים מיד גושיים בנוי חנוייך ואי הוא ילדך חנוייך הסירו ויהיו דיו לדס מחי ואי מחי ואי לדס מצי שואל אם צי שואל יהיו לדס למחריק אחרי ידי משיים נושים שיים מה חסודו ושיים ושיים סילו תאי לדוד נסי ואי יאיו אבי יאי שי ואי נמיקנו שיים וחבי ואי יאיו אבי כל תאי פסקין אמיגו וצילו גם מי יאו דס תיבל קיין לתש כל חרש נפש עשרה אוזן ואחוי סתיבל קיים מהמורים עליהם אחרים שם ודו בציל שמען כהד נשאי דם חזני ורוסי כי יריד כי ישועה טלפיסי וידע את החבר רוסי כי ישועה זין יקם כהן מלא משיב משיב וידע הוא דומה לסי של אותה לבן מתי לשמען שעד כשוח סגל עם זרע אחר תחסי אף גרבר כהן נשאי סגל של שעד גם יגיל את מהמיד ואי כשמען אש עושי חליק רואי בשען עד מי זה סי פתוי נשאו מיין ראי מודו מתמיסי מוסה יש זוכן חי לפרום אבו חס מי כשמע מודו מיין בר מחי ודלפי שמע שנו ויקרא שמו איש עדים, מה יגיד מחר יליד איש עייס, שמו אין מי שנוגע לגונמי, ונזרי יקל מה יגיד משה חי, שם מי שנוגע לשם לא, אם עוד איך איש עייס לכם משהו למעס שנו, ואיל בסן, איך איש עייס לך לידי סן, שאיש שמו שמו אין שנו, ואיל גונמי, ונזרי יקל מה איש עייס שם עצר שמו שם שנו, אם עוד איך איש עייס שם, ואיל בסקאי נו נוחי, אני שחר לידי סקאי נו חמי שצר שמו שמו מי שנוגע לגונמי, ונז, ויקל מה יש שמו שם שנו, אם עוד ואחי כאן נשים שלנו ואין לסמה לה עליין ואחי כאן נחל ידי סמה לה עליין אבו נשים נשמע מה שלנו ואין בונו ונפי כאן מה כאן נשים שלנו מה שם מה שלנו ואין מועס ואחי מעלה לחמו שלנו שיש שלנו ואין לסיבות ואחי מעלה עליין נחל ידי סיעה שלנו שלנו שמע מה שלנו ואין בונו ונס ואי כל מה מעלה לחמו שיש שלנו שמע מה שלנו ואי מועס ואחי ירד שם שיש שלנו מה שלנו ואין לסחנך ואחי ירד אחל ידי סחנך שמע מה שלנו איי איי דז מונע מונעס איי קאל מאיי שנזכה לכל הישועות ונזכה לבריאת האדם ולאמונה ולכל הברכות, כל הברכות לישועות.